סובלים מהפרעות קשב? אתם, כן, יאללה, כן, על רטלין. כל הקבוצה פה רואים לפי הריכוז. איזה, אתם יודעים שאני הייתי ילד, לא היה אבחוני קשב? היו שולחים את סבתא לאספות הורים. עכשיו, סבתא שלי היא מרוקאית של פעם, היא לא מבינה מילה בעברית. המורה אומרת לה, תראי, קובי הוא תלמיד חלש, והוא סובל מהפרעות קשב וריכוז. יש לו ADHD. אז חוזרים הביתה, שואלים אותנו, סבתא, איך קובי? אמרו, יש לו איידס. ואני באתי לכם מנתניה היום. מה שכיף אצלי בשכונה, יש מכל העדות, כל המוצאים, הכל מהכל, אתה רק יורד למטה, אוסף קטעים. עכשיו עשיתי שיפוץ בדירה, הזמנתי שכן, הוא עולה חדש מקפקז. עכשיו הוא מדבר איתך, המשפט לא מחובר. אני אומר לו, מה אתה הולך לעשות בשיפוץ? הוא אומר, אני תסביר. מתי אני באת אצלך, אני עשית בלטה. יש בן אדם, הוא תבוא, מתי אמרת, הוא נתת בלטה, הוא אמרת, אתה תביא שפחטל. הוא תביא סיני, אתה תדביק מטבח. מתי יש בלטה? כלום לא מחובר לשום דבר. אתה תביא יש. מתי הוא חדש, הוא אומר, אתה נתת, הוא שילמת, הוא בעל הבית. מתי אתה נתת, לא אמרת, אתה בעל הבית, הוא שילמת, אתה אמרת, הוא נתן, מתי אתה עשית, הוא נתת, ג'קסון, תבוא, תלך. אז נכון שמישהו מדבר איתך ככה, גם אתה מתחיל לדבר ככה? אמרתי לו, לא הבנתי. אתה אמרת, אתה נתת, אתה תביא סיני, או אמרת, אני תביא סיני. מי אמרת, אתה נתת? הוא מסתכל עליי, אתה עברית לא ברור. יש גם, יש לי גם איזה שכן יעקב, כל פעם אני פוגש אותו במעלית, כאילו, יאללה, מכירים את יעקב? מה זה, מה הולך פה? יש פה שכנים, רגע. תקשיבו, הבן אדם אין לו חיים, כל פעם שאני הולך למעלית, הוא במעלית, כאילו הוא מחכה לי במעלית, מה זה הדבר הזה? עכשיו, יש דברים שאתה לא רוצה לדעת עליהם? הוא בא אליי, אומר לי, תגיד, אתה ישן טוב בלילה? כן, ישן טוב, למה לא? לא מפריע לך הרעש של הצרצרים? אני לא יודע מה, צרצרים, ברקע, צרצר. מהרגע שהוא אמר לי את זה, אני לא ישן כל הלילה. עכשיו, הוא בא אליי שבוע שעבר, אומר לי, מה שלומך? אמרתי לו, לא רוצה לדעת מכלום, עזוב אותי. אומר לו, בוא תשמע. אני אומר לו, מה, שמעת איזה רעש שהתחיל מהמזגן של מנשקה לידך? איך לעזאזל, עכשיו כל הלילה אני שומע צרצר, אין לי שון. תגידי, נשמה, את ממוצא אתיופי נשמה? לא, חבר'ה, זהב, באמת זהב, יש קטע צעירים, הם חוזרים בלילה מבילוי, הם פותחים לי שיחות מתחת לבית, וזה נשמע כמו רינגטונים בטלפון, הדבר הזה. אתה שומע פתאום באמצע הלילה כזה, אברהם, אברהם, מה קורה גבר? וולה, אתמול הייתי אצל מזפה גידוד של האח שלו, בוטו לא אמרתי לה, וולה, נדללה, וונדר, עכשיו, החבר שלו הוא עונה לו, איך הוא מבין? הוא לא, מה אתה מפגר? יחי לו, עכשיו תגיד לו, בוש לו, חושין, דלה, לא, ונדה, והוא נתקע פתאום, תראה, אולה, לא, הוא לא, חושין, דרן, טן, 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 דרן. פעם אחת שאלתי, תגיד לי, מה יש לו יצחק כל פעם? הוא נתקע ככה, טן, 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 טן. הוא לי, לא, יצחק מסכן, הוא אתיופי מגמגם. רדתי. המבוגרות, מי שמכיר, הן מדברות רק בצעקות. מכיר את האלה שאתה אלה עם השמלות הלבנות האלה? תמיד יושבות על הספסלים, לא יודע, עם שמלות, חומוס על הראש, דין, לא יודע, משהו. הן מדברות רק בצעקות. אתה שומע פתאום, מזל! מזל! ונדללה ולה, נדללה ולה! עכשיו, החברה שלה, היא עונה אותו דבר. ונדללה ונדללה ולה! שעה ככה שיחה. כאילו היא שואלת שאלה, היא עונה לה בשאלה הזה. ונדללה ונדללה! והיא, ונדללה ונדללה! אחרי שעה תמיד מגיע איזה אחד מבוגר אתיופי כזה עם כובע, הוא כאילו מגיע עם התשובות, עם המקל. וואנלה וואלה וואנלה לה וואנלה לה. הולך, עונה לכולם ונושא. תגידו, מה, אתה מזה מהאזור? אתה בעניינים? אחי, אין לי עוד דקה וזורקים אותי מהבמה, הוא רוצה. בוא תשמע סיפור. אני נולדתי ב-1948 בחפציבה. אתה מכיר את הרעש של הצרצרים בחפציבה? אחר כך, שנייה, אין לי זמן כפר, אני זה. בכל מקרה, יש, אני, יש לי, אגב, אני הולך הרבה, יש לי סופר פארם מתחת הבית, יש שם, עובד שם אחד, בחור חמודי, הוא מקסים כזה, הוא בן אדם הכי חמוד בעולם, תמיד שבא הוא נחמד אליך בהגזמה, הוא בא לך כזה, שלום ידידי, איך אוכל לעזור לך? תמיד, עכשיו, כשהוא מדבר עם החבר שלו, הוא תמיד נשמע אחרת. אני בא אליו, שלום, אני רוצה בבקשה מוקסיפן, בהחלט ידידי, כבר מביא לך. מחמוד ג'בלו אחד מוקסיפן, אתלה על המרחלס, אהו עליק מדף שלוש, אתלה על המרחלשי, אהו עליה. ואז הוא חוזר אליך, תרצה אולי עוד משהו ידידי?